טוב, אז זה יהיה מדריך כמה שיותר קצר בעזרת השם על המיזם שלי, על המטה ישיבה. את המיזם אנחנו מארחים באפליקציה שנקראת מטה הורייזן וורקרומס. זו אפליקציה שכרגע נראה לי הכי מתאימה למה שאנחנו מנסים להשיג כאן, ויאללה בעזרת השם נעשה ונצליח. אז החלל הראשון שאנחנו נכנסים אליו זה מה שנקרא האופיס, מיי אופיס. זו אפליקציה שמיועדת כעיקרון לעסקים שרוצים לייצר מעין משרד וירטואלי, ואנחנו משתמשים, רותמים את הדבר הזה למטרות משרד לעבודת השם, מה שנקרא. זה החדר, אין פה יותר מדי מה לעשות, אבל אם אתם מחפשים סביבה וירטואלית לעבודה שקטה, יכול להיות שזה אחלה דבר. אישית אני משתמש במקבוק, והרזולוציה פה היא גבוהה מדי במקבוק וצריך טיפה להוריד את זה. אני מקווה שאפל יפתרו את זה בעדכון תוכנה, אבל במסך כזה גדול זה טיפה לא פרקטי. אגב, אם אתם לוחצים פה סתם פיצ'ר של המערכת, אפשר להוסיף עוד מסכים. אני לא רוצה להראות לכם פה איך מגדירים באמת הגדרה ראשונית, כי אני חושב שיש סרטונים ביוטיוב שידעו לעשות את זה יותר טוב ממני, אבל אם מישהו צריך באמת עזרה, אני יכול לעזור, רק תפנו אליי דרך איפה שנרשמתם למיזם, ובאמת אני אעזור. אחרי שאני מכניס את הפרטים שלכם למערכת, הרי אני מבקש מכם את המייל שלכם, ואחרי שעשיתם את ההגדרה הראשונית של האפליקציה, אתם תראו בתוך הקטגוריות רומס, כרגע 2 חדרים, נכון, הקלטת הסרטון. חדר אחד הוא נקרא מטה ישיבה בית מדרש, עם ID של 001, אבל ה-ID לא רלוונטי לכם, אני אסביר בהמשך אולי למה המטרה שלו. והחדר השני זה המטה ישיבה קלאס 1, המטה ישיבה בית מדרש, זה מיועד לשיעורים, שיעורי תורה בעזרת השם, שנעשים בצורת פרזנטציה, זאת אומרת, זה לא שיעורים, זה לא חברותה או חבורה או משהו כזה, זה פשוט שיעור שאתם יושבים, מקשיבים, אתם יכולים כמובן גם להשתתף, אבל זה שיעור רגיל. ויש את הקלאס 1 שזה באמת לימוד חברותות ולימוד חבורות ולימוד עצמי, חדר באמת שאפשר בתוכו ללמוד. ההגבלה זה באמת עד 16 משתתפים בחדר, ובגלל זה ייתכן מאוד, בעזרת השם אנחנו מקווים שיהיו פה עוד חדרים, אלא אם כן מטה יאפשרו בעדכון תוכנה יותר אנשים. עוד משהו שחשוב לציין, אפשר להצטרף לכל אחד מהחדרים גם בווידאו. זה צריך להיות לפגישה כעיקרון, אבל אפשר להצטרף גם לוידאו. עכשיו, אם אתם מחפשים את השיעורים שיש מן הסתם בחדר, בבית מדרש, בחדר שיש בתוך השיעורים, אבל ייתכן שיהיה גם בתוך החדר של החברותות שיעורים, לדוגמה איזשהו חברותה שהיא בהנחיה, או לימוד בחבורות בהנחיה, או משהו כזה. אבל כעיקרון רוב השיעורים שיהיו פה זה באמת בחדר של הבית מדרש, ופה הם יופיעו בעזרת השם השיעורים שיש באותו יום. ואני חושב שבאמת ישר נתקדם לחדר של הבית מדרש, ששם יש גם את הלוז. אז אנחנו נפתח את החדר. יופי, אנחנו עכשיו פה בחדר. ברגע שאנחנו בחדר אנחנו יכולים לתקשר עם כל אחד ממי שיושב בכיסאות האלה, אפשר לדבר איתם. העוצמת קול של המנחה היא קצת יותר גבוהה מכל השאר, אבל אתם יכולים לתקשר עם כל מי שנמצא לידכם. פה זה הלוח כתיבה המרכזי, שאפשר גם אליו לשתף את המסך. כל אחד אגב יכול לשתף את המסך שלו, אבל אני מאמין שבדרך כלל מעביר השיעור רוצה לשתף את המסך שלו, אז ככה אני יכול לשתף את המסך שלי. כמובן אפשר גם שמה. אגב, אם אתם רוצים לעבור מקום, אתם פשוט עושים מוב עם הכיסא, נראה שוב, אתם עושים מוב בלחצן של הכיסא עם חץ שמאלה,
ויכולים לעבור מקום. אני נגיד רוצה לעבור למרצה ולהסתכל גם באותה הזדמנות על הכרטיסיות, על מה שיש פה. יש פה קודם כל את הלו"ז שיעורים, ואני רואה פה שביום שני אני צריך להעביר שיעור. וזה בעיניי בגדול. אתם רואים פה, אני בעמדת המרצה ואני רואה את המשתתפים בשיעור. ועכשיו אני רוצה לדוגמה לעבור ללוח, ואני יכול בלוח הזה באמת לכתוב. אנחנו כבר נראה כמה פיצ'רים עיקריים בתוך הלוח. נעשה את זה בזריזות. אני הגדרתי מראש איפה נמצא הלוח. את ההגדרה מראש אני עושה, אם לא עשיתם את זה בהגדרה הראשונית, הולכים ל-Settings, ויש פה Whiteboard and Desk, ופה אתם מחפשים את האופציה הראשונה. האופציה הזאת זה ממש משהו שיש לכם על השולחן עצמו, יש לכם מעין whiteboard כמו זה, אבל אני כרגע רוצה להתמקד בפיצ'ר הזה. יכול להיות שבהמשך אני אראה גם על הפיצ'ר הזה, אבל שוב אפשר לראות באינטרנט, אני לא חושב שאני יכול לחדש משהו. אז אני עושה פה reset, אם לא הגדרתי את זה עדיין, אני עושה reset whiteboard, ושוב זה מאוד אינטואיטיבי, אפשר לעשות את זה לבד גם בלי הדרכה, אבל אני כבר הגדרתי ואני פשוט הולך למקום שאני יודע שהגדרתי פה את הלוח. אז זה פה, אוקיי. ואז אני עושה פה continue. ויופי דופי. פה אני ממש יכול לכתוב, זה לוח כתובה לכל דבר, אני רושם פה מה, ואחר כך אני אלך למקום כדי שלא תחשבו שאני עובד לכם. הכתב שלי גם במציאות הוא לא כל כך להיט, אבל כן צריך איזשהו תרגול בכתיבה של זה. זה משהו שכדאי שתיקחו בחשבון. עכשיו בתוך הדבר הזה, בתוך הקיר, אתם יכולים באמת לעבור גם לצד השני אם אתם רוצים. יופי. עכשיו אני נגיד רוצה להוסיף תמונה, אני עושה את זה דרך פה. יכול לבחור את התמונות שלי ולהוסיף אותן. אני רוצה להוסיף סטיקי נוט. אני יכול כמובן להוסיף אותו ככה, ואני יכול גם למחוק, פשוט לגרור אותו לתוך הפח אשפה שנפתח. אני יכול לכבות את המיקרופון ולהדליק אותו, ואני יכול ליצור גם לוח חדש. כרגע אני כמובן לא רוצה. ועכשיו אני רוצה לחזור לשולחן, אז אני עושה go to desk, ופה הוא מנחה אותי איפה נמצא השולחן שלי. ואז אני עושה continue, וחזרתי למקום האחרון שהייתי בו. שוב אני יכול להחליף כיסאות, אני עוד מעט אראה לכם שההדגמה, אגב אני יכול גם ככה להגיע גם ללוח, כן? אבל אני רוצה כן להיות באחד המקומות, אז אני הולך לפה, שנייה, הצליח להביא את הסמן, יפה, אני רוצה לפה. אתם רואים שההדגמה שרשמנו מקודם באמת מופיעה פה. עכשיו משהו שחשוב להגיד, שברגע שאתם מחזיקים את הקונטרולר בצורה כזאת, זה ממש יש לכם פידבק של כתיבה. זה כן דורש אימון לדעתי, אבל לא יותר מדי. עכשיו בלי יותר מדי פטפטת, אני חושב שאנחנו יכולים לעבור לחדר הבא. זה ייקח כמה שניות. החדר הבא זה כאמור קלאס אחד. כל הפיצ'רים שמקודם הזכרנו קיימים גם פה, אותו דבר בדיוק. אני לא רוצה להדגים את זה שוב, כדי שזה לא יצא ארוך מדי. כעיקרון מי שיושב במקום הזה, set change seat, בשביל שתבינו מה אני מתכוון, מי שיושב במקום הזה, הוא יחסית שומעים אותו יותר בכל משאר היושבים בשולחן שומעים אותו יותר טוב. כולם שומעים את כולם בחדר, וכולם יכולים לעשות אינטראקציה עם כולם בתוך החדר. אבל מי שיושב פה, השאר הנוכחים פה יותר שומעים אותו,
ועוד יותר מי שיושב פה, בשנייה, זה עוד פעם change seat, בשביל שתוכלו להבין למה אני מתכוון, שנייה אחת. מי שיושב פה, כן, עכשיו אני יושב במרכז, שומעים אותו עוד יותר, אפילו יותר מכולם. אני יכול לעבור לכל אחד מהשולחנות פה, נגיד אם עושים חבורה שמעניין אותי שמה, אני פשוט יושב שמה. ה-ID אגב, הבטחתי שאני אגיד מה זה. ה-ID זה כדי לזהות, בעזרת השם שיהיו הרבה חדרים, שנוכל לזהות את החדרים, יהיה יותר קל עם ה-ID לזהות אותם. פה צריך לשנות פשוט את הפונטים, את הכותרות שיתאימו לחדר הזה, אבל כרגע זה מספיק, בעזרת השם נעשה את זה. וזהו, אני חושב שבזה יסתיים המדריך.